בית תפילתי, ושם תודה נזבח. שלום וברכה. אנחנו לפני חנוכה. חנוכה, חג הגבורה והאור, חג ההודאה והניסים. מה ניסים? מה ניסים יש בחנוכה? אחד מן העיונים המעוררים של חג החנוכה נקרא שאלת הבית יוסף. שאלת ברזל. פח אחד של שמן חתום בחותמו של כהן גדול, והיה בו כדי להדליק יום אחד. נעשה נס ודלק 8 ימים. אם עושים חשבון אריתמטי פשוט, אם בפח היה כדי הדלקת יום אחד, ונעשה נס ודלק 8 ימים, הנס היה רק 7 ימים, ואם כן, מדוע אנחנו חוגים את חנוכה 8 ימים? לשאלה הזאת ישנן 1000 תשובות. אני רוצה להציע את התשובה שבעיניי היא התשובה החשובה ביותר. תשובתו של רבי יצחק ברויר, לטענתו, הנס של היום הראשון, שבו לכאורה לא קרה שום נס, הוא הנס שהמדליקים לא התייאשו מלהדליק. אני רוצה להסביר רגע את המושג הזה, לא התייאשו מלהדליק. יהודה ואנשיו, במשך הקרבות הראשונים שלהם, יש שאיפה אחת בליבם, להגיע למקדש, לטהר אותו ולשוב ולהדליק בו את המנורה ולחדש בכלל את העבודה. ובאמת אחרי 4 קרבות נוצרת קונסטלציה שמאפשרת להם לשוב למקום, לשוב לירושלים. אבל כשהם מגיעים למקדש, במקום לקרוא קריאות התפעלות ושמחה והודיה, הם נופלים על פניהם בצער גדול, משום שהמקדש נראה חרב ומחולל. איזו ועצבת עולה במקום המופלא והיפה ביותר בעולם, נראה כלאחר חורבן. נופלים על פניהם, והנה מכביסט אחד צעיר בא וקורא, מצאתי. אף אחד לא עונה. מצאתי. מה מצאת? פח אחד של שמן חתום בחותמו של כהן גדול. נו, מה? אתה לא מבין? אתה לא מסתכל מסביב? אתה לא רואה מה קורה? במה אתה יכול לשמוח כאן? ואם ניקח את הפח הזה ונדליק אותו, מה יצא מזה? מה יקרה? אומר רבי יצחק ברויר, הנס של היום הראשון היה שלא התייאשו מלהדליק. מצאו בליבם את היכולת, את התקווה, את האמונה, את הנחישות לפעול, לעשות ולא להתייאש. כך בפרשה של הדלקת המנורה, כך בפרשה של המלחמה, לעמוד מול מצבים שבהם זה כלאחר ייאוש. יש בספר השמונאים תיאורים כאלה של המונים שמגיעים, ואנשי יהודה אומרים לו, תשמע, אין לנו שום סיכוי, שום דבר, הכל הלך אבוד. והוא נושא לפניהם אמון מלא נחישות ותקווה ואמונה, ונדלים מתוך הנפש כוחות שלא ידענו שיש שם כאלה. מתעוררת גבורה שהיא נס ממש. זו איננה גבורה, זה איננו נס בחומר. פח אחד של שמן דולק 8 ימים במקום ביום אחד. אלא זו גבורה שמגלה שבתוך הנפש האנושית ישנם כוחות שלא ידענו שהם קיימים. כוחות על אנושיים. נס ממש, נס אלוקים שמתגלה בגבורה האנושית. ומעלתו הגדולה של הנס הזה, שהיא נוסחת השראה. היא לא רק יוצרת סוג של התפעלות או סקרנות ממה שקורה שם. זה משהו שמאפשר לאנשים שנמצאים מסביב להתבשם, לקחת מזה את ההנחיה, ההוראה לחיים שלהם. אני אומר את הדברים האלה גם על רקע ההתרחשות אצלנו בשמחת תורה, שבת שמחת תורה. היו מחבלים בקיבוץ, ישבנו במשך למעלה מ-24 שעות בתוך הממד, קיבלנו את הידיעות על המתרחש בקיבוץ, ולמעשה בכל הארץ
רק במוצאי שבת, לפחות חלקנו, ועם קבלת הידיעות ועם התחושה של ההלם, כתבתי לבני קהילתי כמה דברים, וביניהם את הדברים הבאים. לא קל לנו, אך מובן שאנחנו צריכים לאמץ את לבבינו, להגביר את אמונתנו, ליטול אחריות על עצמנו ועל הסובב אותנו, ולהיות בכך שותפים למאמץ המלחמתי. להשתדל כל אחד במה שהוא יכול. אבל איך מאפשרים למילים כאלה לחדור את חומת ההלם? הוספתי את המשפט הבא. מה שמרגש מאוד הוא הפעילות של כיתת הכוננות, שבגופם ובדמם ממש הגנו על הבית. ניקח מהם עוז רוח להמשך הדרך. אלה הניסים האמיתיים, הניסים שנוסחים השראה, שניקח מהם הן למאמץ המלחמתי והן למאמץ העורפי, ויהיה לנו חג אורות שמח בגילוי הגבורה הגדולה. אוהב אתכם מרחוק, להתראות.